היום 4 ימים לספירת העומר. היום 4 ימים לספירת העומר. היום 4 ימים לספירת העומר שלהם 7 שבועות. עוד 50 יום חג מתן תורה. עוד 50 יום חג מתן תורה, חג הביקורים, חג הקציר. עוד 50 יום מגיעים לחג מתן תורה. מה עושים בספירת העומר כל יום? כל יום אני סופר 4 ימים לספירת. היום 4 ימים לספירת העומר. היום זה עדיין חג הפסח. עונה זה יהיה יום השואה. עונה זה יהיה יום העצמאות. יום הזיכרון לחיילי צה"ל. אמן החטופים יחזרו הביתה. היום 4 ימים לספירת העומר. עוד 50 יום מגיעים לחג מתן תורה, חג הביקורים. שבועות זה חג החלב. עונת מגיעים לחג השבועות. 1 ביולי זה חג השבועות. ערב חג עונת ל"ג בעומר. מותר לי להסתפר בספירת העומר. אין חרדים יחליטו עליי, אסור לי להסתפר בספירת העומר. היום 4 ימים לספירת העומר, שהם 4 ימים לספירת העומר. היום זה חג הפסח, חג פסח שמח, אוהדים בשמחה, מוריד הטל, בקיץ אומרים מוריד הטל, בפסח אומרים מוריד הטל, בפסח אומרים מוריד הטל, חג פסח שמח. היום 4 ימים לספירת העומר שלהם 7 שבועות, עוד 50 יום חג השבועות, חג מתן תורה. טוביי. היום 4 ימים לספירת העומר. היום 4 ימים לספירת העומר, שהם 7 שבתות. 4 ימים לספירת העומר היום, זהו. היום 4 ימים לספירת העומר.